הצטרפתי לאות וזה חלום בלהות, של כל דבר צריך שם להמתין ולחכות. אני אדם סבלני וזה מובן לי מאליו, אבל 40 דקות אני לא מוכן לחכות על הקו. זמן ההמתנה הממוצע הוא בין 40 שניות ל-40 שנה. היום זמן ההמתנה הוא גבוה מן הרגיל, אז תחזיקו חזק ממתינים יקרים. בהתחלה נתנו לי תחושה של מנצח, אמרו החבילה הכי טובה אתה לוקח, הטבות מבצעים ויודעים HD ערוצים מסלולים רק לתת אשראי שלי. לא ידעתי שעשיתי טעויות כשנתתי להם את כל 14 ספרות וגם תוקף. מה חשבתי לעצמי, אם אהיה הוגן איתם אז אולי יהיו הוגנים איתי. התנפח לי אבריד מהמתנה, אני חולם על השירים שיש להם בממתינה. לא נראה לי שזה עסק כל כך בריא, אבל זה משהו שאני עשיתי לעצמי. הצטרפתי לאות וזה חלום בלהות, של כל דבר צריך שם להמתין ולחכות. אני אדם סבלני וזה מובן לי מאליו, אבל 40 דקות אני לא מוכן לחכות על הקו. הצטרפתי לאות וזה חלום בלהות, של כל דבר צריך שם להמתין ולחכות. אני אדם סבלני וזה מובן לי מאליו, אבל 40 דקות אני לא מוכן לחכות על הקו. עוד לשירותכם, מדבר עומרי. כן, שלום עומרי, תקשיב, יש לי בעיית ניתוקים. כן, כן, תן לי בבקשה פרט מזהה. תרשום 305648. מה בדיוק הבעיה? יש לי בעיית טוב, עזוב, בעצם תן לי פרט מזהה. תגידי, מה, אתה רציני? טוב, תמתין, בא לי להעביר אותך. התפוצץ לי הווריד וזה כבר עסק רציני, אני לא מרגיש את היד שמחזיקה את הטלפון שלי, די נשבר לי, אני רוצה את המנהל, להתרוקנה הסוללה של האייפון וזה מתסכל. מה נסגר איתכם נציגים, שאתם מייבשים ללקוחות את החיים? מה עם האמירה שהלקוח תמיד צודק? כנראה שעל חברת אות אלוהים דילג. הצטרפתי לאות וזה חלום בלהות, של כל דבר צריך שם להמתין ולחכות. אני אדם סבלני וזה מובן לי מאליו, אבל 40 דקות אני לא מוכן לחכות על הקו. הצטרפתי לאות וזה חלום בלהות, של כל דבר צריך שם להמתין ולחכות. אני אדם סבלני וזה מובן לי מאליו, אבל 40 דקות אני לא מוכן לחכות על הקו. עכשיו בנימה קצת רצינית, קיבלתי החלטה להתנתק מן החברה, אבל זה לא פשוט, שמים אותי בלופ מקישור לשימור, אין סוף לפיגור. תגידו מה נסגר, למה, כמה עוד אפשר, כמה אפילו הבן של אלוהים לא מצליח להתנתק משם. שמים אותי עמוק במבוך של עכברים, אבל זה פשוט התעללות בחיים של אנשים. הצטרפתי לאות וזה חלום בלהות, של כל דבר צריך שם להמתין ולחכות. אני אדם סבלני וזה מובן לי מאליו, אבל 40 דקות אני לא מוכן לחכות על הקו. הצטרפתי לאות ואין כבר מה לעשות, אני עשיתי טעויות וזה עלה לי בשעות. אני אדם סבלני וזה מובן לי מאליו, אבל 40 דקות אני לא מוכן לחכות על הקו.